הצלחנו לחדור אל מאחורי הקלעים של קמפיין צילומי חגיגות החלב. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, הוא הולך להיות קוצני במיוחד. היית עושה לקשקשת לייק בפייסבוק? ברור שהייתי עושה לו לייק. קשקשת זה הדבר הכי חם בפייסבוק היום. לעמית? כמובן שהייתי עושה לה לייק בפייסבוק. מי זאת עמית? זה נכון שאתה ועמית הכרתם בפייסבוק? היא פנתה אליי ורצתה להיות חברה שלי בפייסבוק. האם השמועות שיש פה אהבה על הסט נכונות? אני וקשקשת הכרנו רק היום. אבל ממש נדלקתי עליו, אז יש מצב שתצא חתונה. למי יש יותר חברים בפייסבוק? לך או לעמית? לי יש לפחות 22 חברים. איזה מוצרי חלב את הכי אוהבת? אני אוהבת את כל המוצרי חלב. אני אוהב אשל, גבינה צהובה. ואני אוהב גם גבינה לבנה, 5%, וגבינה מיוחדת, כזאת עם כל מיני כאלה ירוקים בפנים. קשקשת, אמרו לך כבר שאתה קשקשן? מה פתאום?